שלום לכם. אני שמח לדווח שמצבי השתפר מעט, ולכן אני אחזור להתקדם במשחק. עשיתי מספר שינויים, כפי שניתן לראות שר. חזרתי לציוד הרגיל שלי. בנוסף, שדרגתי את הפיירומנסי פליים לפלוס 10, כדי שאני אוכל להטיל קסמי אש. ואתם תוהים, רגע, איך אתה משתמש בזה אם אין לך תאים לקסם? Southern Ritual Band, פלוס 1. מה שהיא מאפשרת לעשות זה לשים שני קסמים, רגע, לשים שני קסמים, פשוט הורדתי אותה במקום להיכנס לתיאור, לא נורא. למעשה גם רציתי להחליף את הקסמים שהיו עליי. אז שני קסמים, ליתר דיוק שני חורים לקסם, ומה שאני אשים שם, הראשון הוא Flame Swathe, קסם ממש ממש סבבה, וקסם שני, אני תוהה בין זה לבין זה. בואו נראה לכם מה הקסמים עושים. זה הצירוף שהיה עליי קודם, Toxic Mist ו-Flame Swathe. רגע, אוקיי, זה קסם מספר 1. בום, אחלה של דבר. קסם 2, כפי שאתם יכולים להניח, הדבר הזה עושה טוקסיק. זה מאוד רע, אם כי אני מודה שאני לא יודע אם זה עובד נגד בוסים. ושני הקסמים השניים שאני מתלבט עליהם, זה אחד משני אלה, אני אקח אותו ביחד עם הפליים סווייד. אז זה הגרייט קומבסטשן, נחמד, ופייר סטורם, חמוד, נראה לי, כיוון שאני הולך להילחם באויבים שיכולים להקיף אותי, אז אני אקח את שני אלו. פייר סטורם ופליים סווייד. אוקיי. עכשיו נתגלגל כדי שהפצצה לא תפגע בי. אוקיי. ונחזור אל הענקים. בתקווה שעכשיו אני אוכל לנצח, או לפחות להחזיק מספיק זמן. כן, זה הענק שבו עצרנו, נכון? נכון? כן? לא? אולי? מי יודע? בכללי, לא אדבר יותר מדי, כיוון שעדיין הגרון שלי במצב בחירה. רגע. לא היינו כאן? מה? לא? אוקיי. רגע. היינו כאן בתוך הזיכרון הזה. כן, היינו. טוב, אז נראה לכם פשוט מקסימום זה אלה עושים. איך תתי? פתח. לא רע, אה? זה מאוד מאוד נחמד אם מישהו מספיק טיפש לי את הקו, מה שנקרא להיקלע אליו. ולשמחתי, המחשב לרוב טיפש מספיק כדי להיקלע לתוכו. וגם את האבלי נשנה כדי שתהיה לי גישה יותר מהירה אליה. אוקיי. כן, ריפוי מזריז. כמדומני... רגע, יש כאן משהו בטוח. לא מועיל. אז בוא נראה איפה היה... כן, היינו כאן, אני זוכר הכל. היינו כאן. לא נורא. טוב, אני אפגוש אתכם עוד פעם בענק השני שבו אני חושב שבעצם שם היינו. אני חושב שזה בעצם המקום...
ואני אראה לכם איך הם מגיעים לשם. והסלמנדרות כמובן, למי אכפת. רוץ רוץ, אני גם אחזור להיות בן אדם. כן, וגם חזרתי לקובננט של השמש, כיוון שככה. אם יהיה בא לי לעזור לאנשים אחרים נגד בוסים. כן, כאן היינו, נכון? זה האחרון, אני חושב. חבל שלא בדקתי בסרטון הקודם מה עשיתי. עבר די הרבה זמן, למעשה. אז... אוקיי. כאן היינו. והנה הבחור. אוו. מי ירה עליי ומאיפה? למה? אוקיי, עכשיו זה נגיד מקום מצוין להשתמש בו בזה. פגעו בי עם ה... מפגרים, אתם פוגעים בי עם הזה. בוא נראה אם הוא בא אליי. ימלא. וואו. זה מפחיד. מעט מאוד. מי לעזאזל יורה? למה הם לא יורים עליו? תראו עליו. חבר'ה, מה אתם עושים? הופה! סול וסל וגרייט הירו סול, זה די מטורף. לא אשקר. לא אשקר. די! לירות עליי! יו! יו! אוקיי. הכל בסדר? עכשיו בוא נטפל במפגרים האלו. תוקפים אותי. וואו, יש להם הרבה יותר חיים ממה שצפיתי. זה נורא. יש כאן איזשהו חפץ. הופה, סול אוף א ג'יינט. מה שחיפשתי. טק, טק, טק. טוב. יש לנו עוד זמן להעביר כאן, בעולם הזה. אז בואו נחפש, נראה מה קורה, מה יש כאן לעשות. אך! די! די לראות עליי! מה יש לכם? אני כאן כדי לעזור, חבר'ה! למה אתם? די! אוקיי, ועכשיו... נתנו לראות עליי פעם אחת, ריפוי. וכשהוא מחליף נשק, הוא יגלה שכאב כל מה שנותר בחייו. הופ. מה זה? Without Dusk Herb, לא עוזר לי בכלל. היי, יש שם בחור, לא עוזר לי גם. טוב, בעצם, טוב, את האזור הזה סיימנו, וואו, היה ממש קל. ועכשיו בעצם נעלה למעלה. דרך אגב, אני כן יכול להרוג אותו ולקבל את הנשק שלו, אבל הוא זיוף, ולכן אין טעם לעשות את זה. דמות. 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 ודמות. יפה, לא מת. כפי שאתם זוכרים, זו הייתה מלכודת. הם הטילו בי. ולמעשה הייתי צריך עוד אבן. אוקיי, עכשיו...
אני יכול פשוט לעשות אמת, לא? אוקיי, כן. באמת? שיט, לא... כמדומני שיש כאן עוד חפץ אחד טוב שהייתי רוצה לקחת אותו. זוכנית? זוכנית ענקית? אוקיי. וגם נזכרתי מהחפץ שלקחנו קודם למקרה שאתם לא זוכרים מה זה הדבר הזה. נו, תמות כבר. אוקיי, ויוז. תמות! טוב. זה חפץ שבעזרתו... שאם אני לוקח אותו ומדבר אל הקשישות בהתחלת המשחק, ממש בהתחלה, בבקתה הראשונה, אז אני יכול לקבל מהן... אני מקבל מהן חפץ. בואו נעשה... כמובן, שהיא נתנה עליי. אוי. אה, וואו, לא. זה לא חידש לי את האלה. קצת פסה. אה, וואו, הצלחתי. לפני שמעתי. כל הכבוד. כן, כפי שאתם רואים, זה בהחלט ציוד מסוכן. היי, והענק השני נפל או משהו? אוקיי. אני יכול ליפול כאן. יש... אותו? טוב. אוקיי. אין, אתה לא רואה על אף אחד חבוב. אוקיי. כאן, יש רק מוות למטה. אז זה לא המקום הנכון. אז... כאן. אוקיי, אז נלך לכאן. פרבורר סול. אוקיי. עכשיו הנה הבעיה האמיתית. איך אני שורד את הנפילה הזאת בלי שהוא יתגלגל לי לקיביני אמו. אה, אני יודע איך. יפה. אוקיי, אז כנראה לא כאן? טוב, נו. נחזור לבונפייר האחרון. ועכשיו, כאשר יש לנו את הנשמות, אפשר ללכת ל... לא, ל... כאן? בואו נראה, נלך שנייה לכאן. אני רוצה לדבר עם המלכה. ואם אתם זוכרים, הייתה בחורה כלואה בראש מגדל. אז גם אותה אני רוצה לחלץ. אוקיי. רגע. נשים על עצמי את הטבעת המתאימה. דריותים, טבעת מלך. נבלן! היי! היא לא כאן. אני לא יכול לברוח מנבלן. טרק הזה. אין בו שום טיפה של משהו טוב. הוא כישלון בכל רמה חבריו. אוקיי. אתה רוצה מכות? אוקיי, זה פשוט הבריח אותו כי נכנסתי לכאן. טוב, נו. אני חושב שזה כאן. ככה. יש כאן סולם גם. שהוא מוביל למקום אחר. אני שמח שמהמראות האלה לא יוצאים יצורים. היה לא כיף להילחם בהם על מעלית כל כך קטנה. אך הגרון שלי. אני אשתה משהו. נורא ביום.
עליך, בוב. זה הנשק הזה. או בוי. אוקיי. זה קצת מוזר. Ring of the Dead. Ring of the Dead. מה זה עושה? Keep human appearance even when hollow. נחמד. זה בטבעת... בשביל מראה. אוקיי, ועכשיו נוריד את זה חזרה. היי, מה? מי שרה? אוקיי. אז עד כה פגשתי 3 כאלו. סבבה. והנה המעלית. צריך להיזהר לא ליפול. סולם, טאטה, כאן יש את ה... King's Passage לא עוזר לי. מה שאני צריך לראות, אני צריך ללכת ל-Undead Crypt אני חושב. עכשיו, כדי... דבר ראשון, ראיתם, המלכה לא שם. זו בעיה. Undead Crypt. אוקיי. אוי, ועכשיו זה אומר שצריך לעשות כל הדרך חזרה. עד לקצה. אוקיי. אתם יודעים מה זה אומר? הרצה מהירה? הנה מר מלך, יש לנו אש, יש לנו חצים, אני צריך שעון כבד יותר עליי. אני אבל כבר ב-88, לא טוב. אני רוצה להיות פחות מ-70 בקרב הזה. פחות מ-80, אוקיי, זה יספק. נזק פיזי, קטטה, זה הגן עליי גם. אוקיי, אין לי שם של מושג מה הולך לקרות, אבל יש לי רק השערות. בואו נראה. אוקיי, ציפיתי שהענקים, הנשמות של הענקים יעשו משהו. אבל דיברו על הקריפט מתחת ל... מה? אולי אני צריך להרביץ לו עוד פשוט? אני רואה כאן סימני מוות. או, הנה. יופ. אוקיי. וואו, פשוט צריך להרביץ לו מלא, אני מבין. אוקיי, סבבה. זה היה מעצבן. אוקיי. אז כן, נתראה במלך עוד פעם. אוקיי. לא חשבתי שאני אלחם במלך, חשבתי שאני אקח לי יותר זמן וכאלה. אבל אוקיי, אני לא נלחץ. בסך הכל, בוס. מאוד מאוחר במשחק. אז, מה אני בעצם רוצה עליי לקראת הקרב הזה? HP, סטמינה ומקסימום לוד, ואז אני בדיוק על 70,
זה אומר שהגלגול שלי יהיה באפקטיביות גבוהה. אוקיי, חרב. בואו נחליף לזאת. אני אשים על עצמי באף מסוים. דארקנס, חשמל נראה לי. אוקיי, יש לי חצים. יש לי חרב. לא אשקר, אני מת מפחד. כאילו, ברמות אחרות פשוט. ואני רוצה את זה. אני חושב שנפתח את הקרב דווקא עם קסם מטווח מסוים. בוא נראה, אוקיי, אני לא יכול להדוף שתי מתקפות שלו. וואו, אלוהים ישמור, מה זה הטווח הזה? אך! וואו! זה קשה, מה זה הטווח הזה? יאללה. אוקיי, אוקיי. אני יודע, ועכשיו אני יודע גם מה לעשות. נתראה שם. חזרתי. וואו, אוקיי, הם רודפים אחריי. אז או שלא? אוקיי, הפסיק לרדוף אחריי. זה גם היה מעט מדאיג. כן, וכמובן, איך שכחתי. אוקיי, נשים על עצמי כזה. קסמי אש לא נראה לי שיהיה להם זמן, אז פשוט חשמל. ויאללה, בואו פשוט נרביץ לו, ונראה מה קורה. וואו, אני לא עושה לו הרבה נזק. אוקיי, זה בסדר. זה בסדר. הכל בסדר. אין צורך לפחד, הפחד הוא קוטל הבינה. אם לא אפחד, הפחד יחלוף על פניי ורק אני אשאר או משהו כזה. יהיה בסדר, בקיצור. יופ, קח את זה. אוף, מפחיד. הבחור הזה לא חלש. וואו, למה הוא עושה כל כך הרבה נזק? מה לעזאזל? נראה לי שאני צריך לעשות קצת פאוור לבלינג. טוב, אני אעשה גריינדינג, ובפעם הבאה ניפגש כבר מול הדלת. כן, זה מתאים למצב הרוח שלי כרגע. להתראות. אהלן. פתאום נזכרתי וחשבתי שאולי למעשה הדבר הזה מדבר על המקום הזה, ואז פתחתי דלת גדולה ובאתי לכאן, ואז ראיתי פתאום שיש עוד עשן, אז הייתי כזה מה? אז כן. או וואו, היא מדברת, היא מלא. אוקיי, היא מלא. אני... מה זה אומר? אבל אני לא רוצה. אני רוצה להיות המלך החדש. ודרך אגב, כשאני אומר מלך חדש, אני לא מתכוון שאני רוצה אותך כאשתי. את קצת... איכס. אני לא יודע מה אלו הדברים האלה. סופר מפחיד, כן? אוי, אלוהים ישמור, זה עושה קורסט. והיא שוברת לי את ההגנה. בסופר קלות. וואו. אוקיי, אני אזרוק עליה כאלה. ואני רע בחצים, והוא הולך למות, וגם ונגר הולך למות לי. וואו, זה די קאקי. לא אשקר. טוב, ליתר ביטחון, בואו נשים את זה. אוקיי,
אך. מה היא עושה? מה זה הדבר הזה? אני מאבד חיים כאן בקצב מהיר מדי. אוקיי, זה נעלם. מולה, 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 מולה. וכמובן שקורס... דמת! זונה! סליחה שאני מקלל, אבל... אני שונא... שונא בוסים שמורידים לי את המקסימום חיים בזמן הקרב. יורה עליי בימס. חבר'ה, יורה עליי בימס! לאן אני יכול להיות פתוח? איפה אני יכול להיות פתוח? בזירה הזאת. לעזאזל! יו! שנייה, אני חייב להתחמק מזה, אני חייב, אני לא אשרוד את זה. אוקיי, אני בסדר. מה, היא הולכת לראות עליי עוד בים? היא הולכת לראות עליי עוד בים. שיט! וואו! וואו, זה לא היה בסדר, זה פשוט לא היה בסדר. וואו, מה זה הקרב הזה? אוקיי, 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 אוקיי. זה דורש תכנון, תראו רגע, אני רוצה שתראו רגע מה היא עשתה לי. תראו את הבר חיים שלי, תראו מה זה. אוקיי, אז עכשיו אני יודע... טוב, אני צריך את הטבעת הזאת כדי להיכנס, אבל הנה מה שאני יודע. אני חייב שתהיה עליי את הטבעת הזאת. אני חייב שתהיה עליי את הטבעת. הזאת, למה? כי תראו מה היא עושה, היא עוצרת אותה מלהוריד לי את כל החיים ואני צריך עליי את הטבעת. טוב, את הקסמי אש כבר הוכחנו, זה יהיה טוב, זה יהיה טוב, אני צריך אותם עליי. וואי, איזה יואו, ראיתם את הדבר הזה? היא פשוט קראה לי את הצורה. אולי גם היה לה המון חיים כי זימנתי אנשים, אבל האמת אני לא כל כך רוצה להילחם בה לבד. טוב, בואו נזמן את ליידי, איך שקוראים לפרצוף שלה. תלת, פתחי. פתחי, פתחי. אוקיי, יש כאן אולי עוד איזה... מישהו מועיל? לא. אוקיי. והליידי לא באה. בסדר, לא צריך. דווקא היא כן באה, אוקיי. ואני עכשיו צריך עוד פעם לשים משהו על החרב שלי. אוקיי. היי, היא כאן, מה היא? מה קורה? היא מורידה את ה... My journey is already... My name, the dragon gave me this name. I was born of dragons. By ones who would cozen fate herself, but they fail. I did not come up. Fate would not be best. If you proceed, knowing that you will take the throne... She covets the first flame. Put Nishan. אוקיי, יש לך עוד משהו להגיד? כרגיל, לא. בסדר. ידעתי שזה הולך להיות מאוד רציני מה שהולך להגיד וחשוב, כיוון שיוריד את הכובע. ככה אתם יודעים, תמיד. אם בסדרה מישהו כל הזמן עם הכובע, מוריד את הכובע, בום, אירוע חשוב. היא שם? ליידי... אורפוס? כן, אני שם, אוקיי. ואני מקווה שיהיה עוד מישהו, ואם לא, אני אזמן עוד פעם את ונגרל, כיוון שנראה שיש לו המון חיים, אז הוא יחזיק מעמד נגד הסטמה הזאת. עוד פעם, סליחה שאני מקלל. בוא, בואי. אוקיי, והיא קוסמת. אין לי ציפיות גבוהות מדי. כי אני איכשהו, אני חושב שהבוסט הזאת תהיה מאוד מאוד עמידה לקסמים. אבל היי! כמובן. יום, יום, יום. די, לא, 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 לא. אוף. איפה? זה שלי. טוב,
יפה, היא שומרת... לבחור עסוק... פשוט והתקרבתי יותר מדי עוד פעם. יפה. מתפוצץ. יפה. עכשיו חצים. ונגרל, עשית עבודה ממש טובה. אני גאה בך כאילו היית בני. מתה. פוסטמה. כפרה עלייך. סולף נשנדרה. נשנדרה, נשנדרה. משהו נפתח, נפתח לי דרך, לא? אוקיי. מעניין אם הייתי נכנס לכאן עם ה... משהו קורה. אם הייתי נכנס לכאן בפעם הראשונה עם הנשמה של... עם ה... זה, אז הייתי צריך ללחם בה ושני השומרים שלה יחד. לא נראה לי סביר. Once the fire is linked, souls will flourish anew, and all of this will play out again. It is your choice to embrace or renounce this. רגע, מה? לא, לא יכול להיות שסיימתי את המשחק הרגע. אבל המלך הוא עדיין בחיים והוא טריליארד ביליארד... מה? מה? אני ממש... לא, הדלתות נסגרות עליי, זה סוף המשחק? אבל יש לי את הנוצה, אני יכול ללכת מכאן. איך זה שאצלו לא הייתי יכול לזמן אף אחד ואצלה הייתי יכול ואפילו בוטים? מה? מה? אבל המלך, לא לחמתי במלך בכלל. טוב, אני מניח שאני פשוט אתן לכתוביות ללכת ולהתקדם ובינתיים אני אדבר על מה שקרה רגע. אוקיי, טוב. אני הייתי בטוח שהוא המלך, כאילו שהמלך הוא הבוס האחרון, אני מנצח את המלך, לוקח לו את הדברים. ו... אז אני המלך, לא חשבתי שהמלכה, כאילו, כן, ידעתי שהיא דמות רצינית, אבל הנחתי שעדיין הוא זה שלא מחזיק בכוח, אני לא יודע. אני חשבתי, כאילו, אני הולך להילחם בענקים, אני נכנס לכל מיני עולמות מקבילים בעבר, לוקח דברים, פה, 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 פה. ואז אני הולך להילחם בו. וואו. אני ממש ממש מאוכזב. זה כל הראיות הצביעו שהיא פשוט עוד מה שנקרא כאילו סאב בוס כזה. סייד בוס. מגניב. אני כן ציפיתי שאני אלחם בה ואז המלך יוחלש משמעותית. זה כן. כי... הרי כפי שראיתם, אני עושה לו ממש מעט נזק. והוא עושה כמות מגוחכות של נזק. כאילו, בוא נגיד, אם מישהו ממש ממש טוב, בטח יכול לנצח אותו עם כמה חיים שיורדים, מה שנקרא, צ'יפינג אווי, פשוט כל פעם קצת קצת קצת. אבל, הייתי בטוח שבטוח, כאילו, צריכה להיות דרך קלה יותר. תחשבו על זה, אני סוחב מהציוד, כאילו, החזק ביותר במשחק, ראיתם, אני עושה כמות פסיכיות של נזק לאויבים, אני הורג אותם בשלוש מכות. אז אני חושב שאני נחשב רמה נמוכה, אז בכלל. כן, אז
וואו, טוב. אני אסכם את המשחק כן מאוד מוצלח ומאוד מהנה. אני חושב שיש לו לא מעט נקודות חלשות ואזורים שהם בעיקר מעצבנים, פחות, איך לומר את זה, פחות קשים. הם לא באמת קשים, הם סתם מעצבנים. נגיד האזור כמובן שאנחנו עולה ראשון בראש הוא האזור ההוא שם באלוויה עם המלא אוגרים האלה. עכשיו כפי שראיתם, זה לא שהיה לי קשה אם התחבאתי ופשוט יריתי בהם חצים, פשוט זה היה לא מתאים לדמות שלי ואיך שהיא נלחמת. ו עכשיו שאני חושב על זה, אם הייתי יודע שהמלכה היא הבוסית האחרונה, לא הייתי מזמן אף אחד, הייתי מנצח אותה לבד. הייתי, גם זה לוקח 7 ניסיונות, הייתי מנצח אותה לבד. אז כן, אז משחק מאוד טוב, עיצוב דמויות יפים, יפה. לרוב יש כמובן גם עיצובים מעט משעמים, אבל הרבה מאוד אויבים מאוד מרשימים ומעניינים. הסיפור עצמו בסדר כזה, מה שנקרא, זה בדומה לאותה גברת בשינוי אדרת. אז כאן אפשר להגיד שזו בת משפחה עם סיפור דומה, משהו כזה, כי הסיפור עצמו הוא כן משהו יחסית מוכר. יש מלך, יש רעים, פאפאפא, בסוף דרך שהמלכה ירה, נלחמים, יורשים את המלך. שנייה, סליחה, אני רגע אשתה קצת. כן. אבל יש את הדברים המעניינים. כן אציין שהיוצרים של דארק סולס אחד אמרו ששתיים יהיה עם סיפור ברור יותר ופשוט יותר להבנה, כיוון שכל כך הרבה אנשים התלוננו על הסיפור של דארק סולס אחד שהיה צריך ללקט רמזים, כפי שראיתם שאני נכנס לחפץ, קורא אותו ואז אני מנסה להבין מה לעשות איתו או מה מסתתר מאחורי המשמעות. אז במשחק הראשון זה היה הסיפור היה כמעט רובו ככולו ככה. כן היה מה שנקרא נקודות עניין מרכזיות, אבל בסופו של דבר אם באמת רציתם את הסיפור הייתם צריכים לחקור את החפצים, את העולם, לדבר. אבל אהבתי את הסיפור, אני לא אגיד שלא. כן מדובר במסע די מפרך שבו בעצם עוקבים אחרי, הולכים בממלכה שממלכה שבורה, כיוון שראיתם בעצם גם המלכה וגם המלך שלהם איבדו את עצמם, מה שנקרא ללהבות. המלך הפך להיות על מת והמלכה הפכה להיות מפלצת, שדרך אגב גם זה מוטיב מרכזי. נתקלנו בשתי בנות כמדומני, שתי נשים שהצמא לכוח הפך אותן למפלצות. הן לא הפכו להיות undead, הן הפכו להיות מפלצות, בעוד שנגיד גברים במשחק כן הופכים להיות undead. אז עכשיו נגברו הכתוביות, נראה מה יקרה מכאן. מוזיקה נהדרת, אין הרבה מוזיקה במשחק הזה אבל היא נהדרת. אוקיי, מג'ולה. אוקיי, יש לי את הנשמות שלי. התחלתי ניו גיים פלאס? אוקיי. אז אני עדיין יכול ללכת ללחם במלך, וכפי שאתם רואים, הבונפייר אינטנסיטי לא עלתה. לא עלתה, אז כן. אוקיי. אז מה שזה אומר שגם הלטס פליי שלי לא יסתיים כאן. אין סיכוי שאני ממשיך לעולם הבא בלי להעלות את כל החפצים שלי לפלוס, כל חפצים שאני משתמש בו, לפלוס 10.
או מה המקסימום שיהיה. כאן אני צריך מלא טווינקלים טייט נייט. נצ'אנק. נעלה גם את זה. אוקיי. דבר ראשון, בואו נקרא קצת על מה שקיבלנו. קיבלנו את השמה שלה, לא? יופ. טה-טה-טה. אוקיי, Prisoner of Desire. אז בעצם זה באמת כמו שחשבתי, היא הייתה הכוח, הכוח הוא זה שקרה לה, אפשר להגיד, הוא גם זה שהרס אותה. אוקיי, אז את הנשמה שלה אני יכול להניח שאו שנותנים לסטרייד, או שנותנים ל... אוי, סליחה, מה שייף? לגברת ציפורה. לא, לא מכובד לקרוא לציפורה. היא הרבה יותר מדי מגניבה, כדי ש... ניתן לשם כזה מופרך. הופ. הופ. לא. אאוץ. אבל לפחות זה כבר לא הורג אותי. ראוניון. שיט. בום. אפילו לא אכפת לי, אני כזה. הופ. הופ. בום. אוקיי. עכשיו נגיד הוא תפס אותי כשאני לא עומד, אז עושה לי ככה הרבה פונט עזק. אוקיי. סטרייד. אוקיי. לא? אוקיי. אז אני יכול להבין שנשנדרה... אני ניתן את לו. אוקיי. טראבל ו... בואו נעבור ל... ל... נכון, יש עוד מקום שרציתי להראות לכם. אוקיי. אז פרק הזה יהיה ארוך, לא אכפת לי. אני רוצה שיקרו בו דברים יותר מעניינים, כיוון שאני ממש מבואס על הקטע הזה עם המלכה. היא מלא. מה גם? שני הכבישים יבואו להרביץ לי. אוקיי, בואו נדבר איתה. אוקיי, Chime of Nashandra, Bow of Want. ו-Sight of Want. אוקיי, אני צריך שלוש פעמים את הנשמה שלה כדי להשיג את כל החפצים שניתנת. זה אני לא יכול להשתמש במלא? וואו, צריך מלא פייט, מה זה השטויות האלה? The Old One of the Abyss? אוקיי. אוקיי. greatly amplify spells. בסדר? אוקיי. אבל לא מוצא אותך מוזרה. אני קונה את כל הקסמים כדי שיהיו לעתיד. חצי... יש לי עוד... אוקיי. אוקיי, בסדר. עכשיו, אם אתם תוהים מה דיברתי, אני אראה לכם עוד רגע כאשר נחזור מהחיתוך שעשה. אוקיי. אתם אולי זוכרים את המקום הזה שנלחמנו במלא הכבישים בדרך והכבישה ענקית אחת? אז יש את זה. עם הדרקון, רואים למעלה? בית ענק של דרקון? יפה. הפרק הזה הולך להיות כל כך ארוך. יאללה. דרגון ממוריז. Like a dream. Within a dream? אני צופה אולי קרב בוס גדול? מס ג'וב מסטר, אוקיי. בואו נראה. רק שזה לא יהיה איזה מבוך מטומטם כזה. ו... אוקיי. יש כאן דרקון ענק. הוא יתקוף אותי?
הוא יתקוף אותי? Ancient Dragon Soul. אוקיי, הוא מת. אז למה היה דרקון שם? במקום שהוא היה? או, אין כאן שום דבר? Got the head. אין כאן שום דבר חוץ מזה. יש כאן פשוט חורבות. אוקיי. אני שמח שאין כאן אויבים, כיוון שההליכה לכאן היא מאוד ארוכה. אז זה היה מאוד מבאס אם הייתי מת. טוב, כן, נראה שמיצינו את האזור. Ancient Dragon Soul. אוקיי. עכשיו אולי יהיה לאחד מהחבר'ה משהו לתת לי או לסטרייד או לציפורה. וכן, החלטתי בסוף כן לקרוא לציפורה. כן, לא זוכר את השם שלה. וקצת חבל לי על זה. סמים, ואוי מלא. בוא נראה. אני חושב ש... אוקיי. Curved Dragon Great Sword. אבל זה C ו-S. לא כזה מדהים. לא לי לפחות. אוקיי. טוב, אז אני אסיים כאן עם הצגה של מה החרב הזאת יכולה לעשות. רגע, בואו נלך למקום עם אויבים. וזה יהיה סוף הפרק הזה. פרק הבא. לא יודע, אני מניח שאני פשוט אלחם במלך, ואם אני אצליח לנצח אותו... טווח מאוד קצר. התקפה הזאת. או! וואו! זה כן אוכל את הדורביליטי שלו, אוקיי. נייס. לא, אוקיי. טוב, כן, זה היה נחמד. מג'ולה. אני מניח שבעצם מה שנותר לי לעשות לפני שאני ממשיך לניו גיים פלאס. מה נותר לי לעשות? אני צריך כמובן לקנות ציוד, אני צריך לעלות את הציוד שלי לפלוס 10, מה שעדיין לא פלוס 10, ו... לא יודע, אני רוצה לנצח את המלך. אני רוצה לנצח את המלך, זה לא בסדר שאני לא יכול... אבל אני צריך להיות עדיין. סיים את המשחק בלי לנצח את כל הבוסים. וכפי שאמרנו, ויטליטי... אני רוצה... החיים שלי במצב... החיים שלי על הפנים. זה בטוח. סבבות. טוב, זה הולך להיות ארוך, אבל אני מקווה שנהנתם, ונתראה בפעם הבאה. ברחו את השמש!